נו, למה זה נפתח? אמא? מאיה? היי, מה את עושה כאן? את לא אמורה להיות אצל אבא? היו? הכל בסדר? כן, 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 הכל בסדר. פשוט לא ידעתי שאת באה. אני שכחתי פה את הספר האנגלית. מליוב, תכירי, זה ניר. ניר, תכיר, זאת הבת הגדולה שלי. עמליה, נעים מאוד, שמעתי עלייך המון. ואל תדאגי בקשר לאנגלית. גם ככה אף אחד לא באמת משתמש בשפה הזאת. מליה, לאן את הולכת? ביתה, לאבא. אבל מה עם הספר? נסתדר. לא, חכי שנייה, חכי. עמליה, תקשיב, אני ממש מצטערת, אני לא התכוונתי שאתה מתקיע. אין לך מה להצטער. אני זאת שהתפרצתי לבית שלך בלי להודיע. עמליה! כי ככה זה ואין מה לדבר. אני השירות שזה